שלום לצופים היקרים, נספר היום בעזרת השם על דמות מופלאה, דמות רבנית מופלאה, שכיהנה ברבנות סלוצק 40 שנה. הלא הוא רבי יוסלה מסלוצק. לא תמיד רבי יוסלה היה תלמיד חכם גדול. מספרים שדרכו הוא התחיל בתור נער צעיר, שובב מאוד, עם הרבה כוחות. הוא לא יכל להישאר בתלמוד תורה. הוא לא היה מסוגל לשבת כל היום על הכיסא וללמוד. ולכן הוא פשוט יצא. כל היום הוא היה בחוץ, רץ אחרי חתולים, מטפס על הגגות, עושה אלף ואחד קונצים. כל היום זה היה העיסוק שלו. קראו לו יוסלה השובב בעיר. והנה הסיפור מספר שיום אחד, כאשר במהלך אחד השיפוטים שלו בעיר הוא הלך, פתאום הוא שומע קול של ילד שצועק, איי, איי. הוא מסתכל, הוא רואה שאבא שלו מרביץ לו, מרביץ לילד הזה. ואז הוא שומע משפט ששינה את כל חייו. הוא שומע שאבא אומר לילד, אתה לא תמשיך להתנהג ככה. אתה לא תהפוך להיות כמו יוסלה השובב. אתה לא תהיה כמותו. כשיוסלה שמע את זה, הוא פתאום הבין שהוא הפך למשל ולשנה, הוא הפך למושג. הוא תפס את עצמו, חשב, מחשבה עמוקה, ואז הגיע לאביו, ואמר לו, אבא, אני רוצה ללכת ללמוד בוולוז'ין. אבא הסתכל עליו, אמר לו, מה זה הקונץ החדש הזה? וולוז'ין? וולוז'ין זה הישיבה הכי גדולה בכל הגלות. הגיעו לשם רק הגאונים העילויים של עם ישראל. ואתה, מה אתה עושה כל היום? אתה לא לומד. איך תגיע לוולוז'ין? אבל יוסלה היה תקיף בדרתו, אמר, לא, אני רוצה להגיע לוולוז'ין. טוב, אבא בלית ברירה לקח אותו. הם הגיעו לוולוז'ין, ו... פגשו שם את ראש הישיבה, רב חיים מוולוז'ין. אז פה מספר שרב חיים אמר לו, בהתחלה אמר לו, תשמע, אתה לא תהיה מסוגל ללמוד, פה יש פה תלמידי חכמים מאוד מאוד גדולים, הגאונים העתידים של עם ישראל, זה בית היוצר של התלמידי חכמים בעם ישראל, בתקופה הזאת. אבל הוא ראה שיוסלה מאוד מאוד איתן בדעתו, הוא אומר, לא, אני רוצה ללמוד פה. טוב, רב חיים הסכים. והוא ביקש באופן מיוחד לכל אחד מהתלמידים של הישיבה להקצות שעה אחת ביום ללימוד פרטני עם יוסלה. הסיפור מספר שיוסלה למד 18 שעות כל יום. למד תורה בהתמדה גדולה, עלה ונתעלה, עד שנהיה אחד מבחירי הישיבה. עברו שנים לעסקנים של העיר סלוצק, שמנה הגיע יוסלה, הגיעו לוולוז'ין כדי לבקש מבין תלמידי ישיבה רב שניק את העדה שלהם. רב חיים אמר להם, אתם זוכרים את יוסלה? יוסלה שובב, זה לפני הרבה שנים, נער כזה אצלכם. אחד הסקנה אמר, כן, כן, אני זוכר אותו, אבל הוא נעלם פתאום. אז רב חיים אמר להם, הוא יהיה המנהיג שלכם, הוא יהיה הרב שלכם. ורב יוסלה הנהיג את קהילת סלוצק במשך 33 שנים. הוא מחזיק את עדתו. אנחנו רואים פה את הכוח הגדול, כוח הרצון הגדול של אדם, כמו רבי יוסלה מסלוצק. שלום שלום.